שלום לכולם, אני אבגני, אני עובד בווייז משנת 2011. אני מתעסק במוניטורינג ואוטומציות בחברה. בזמן הפנוי שאני גם אוהב לרכב על אופנוע ואני עושה ספורט פה ושם בקטנה. אנחנו חלק מהצוות תשתיות בווייז. אנחנו אחראים על הקמה וניהול תשתיות של החברה. למרות שכמו שאתם יודעים, גוגל רכשו אותנו לפני, ב-2013, אנחנו לא משתמשים בתשתית הפנימית שלהם, אנחנו עובדים עם AWS ו-GCP. יש לנו מאות מפתחים שעובדים על כל מיני פיצ'רים ומייקרו-סרוויסים, ועד לא מזמן היה מאוד מאוד קשה לעמוד בעומס הזה, וכלים שאנחנו הולכים לדבר עליהם היום עזרו לנו מאוד שכתובים בפייתון. פה אתם יכולים לראות את הכמות הלא קטנה של מייקרו סרוויסים שיש לנו במערכת, את ה-API'ים שהם, אם נעשה זום לאחד מהם, אני פשוט לא רואה, ונגדיל אותו, אנחנו ניקח כדוגמה נגיד ראוטינג, אנחנו נראה את ה-API'ים שמחצינים ואת הקליינטים שפונים ל-API'ים האלו, וכמו שניתן לראות זה מאוד מאוד מסובך וזה נראה כמו ממש ג'ונגל. כך נראה המייקרו סרוויס הטיפוסי בווייז, בדרך כלל הוא כתוב בג'אווה, יש לו דאטאבייסים שזה בדרך כלל קסנדרה או פוסטגרס, יש שכבת קש שזה או ממקש או רדיס בדרך כלל. היום אנחנו נציג חלק מהפרויקטים שעבדנו עליהם לאחרונה שכתובים בפייתון. אני רוצה לדבר על פרויקט של מוניטורינג בווייז. הוא מורכב משלוש קומפוננטה העיקריות שזה, הקומפוננטה הראשונה מתעסקת באיסוף מידע מכל המייקרו סרוויסים, איסוף כל הסטטיסטיקות, עושה להם אגרגציה ומכניסה את הנתונים לסטאק דרייבר. סטאק דרייבר, מי שלא יודע, זה חברת מוניטורינג שגוגל רכשה לפני כמה שנים ואנחנו עובדים איתם די הרבה זמן ואנחנו מאוד מאוד מרוצים מהם, ובשקופיות הבאות אני ארחיב על שני קומפוננטות אחרות. כך נראה הדשבורד הסטנדרטי של מייקרו סרוויס במערכת. חשוב לציין שהוא נוצר בצורה אוטומטית, ויש פה כל מיני, יש פה דאטה שמאוד חשוב לנו לראות, כמו rate או failure rate או latency או exceptionים שמייקרוסרוויס מדווח. בנוסף, הזיהוי אוטומטי מזהה את התלויות של מייקרוסרוויס, את המצב הממקה שלו, את הקסנדרות שלהם, והדברים האלו מאוד מאוד עוזרים לדבק באמצע הלילה שאתה קם במצב תקלה, ולזהות מה המקור של התקלה. בנוסף, אפשר לעשות עריכה עידנית לדשבורדים האלו במקרה הצורך. הקומפוננטה השלישית היא מייצרת אלרט בצורה אוטומטית, וכשאלרט נכנס למוניטורינג, לסטאק דרייבר בצורה אוטומטית, אפשר לעשות פיינל טיונינג על ידי המפתחים או על ידי חבר מהצוות. בנוסף, גם אפשר להגדיר נוטיפיקיישן צ'אנל כמו להתקשר לתורן, או לשלוח מייל, או לפתוח באג, או אפילו לעשות אוטו-הילינג. כך נראה ההגדרה של אלרט בווייז. זה מאוד סטרייטפורד, מאוד פשוט. יש פה כל מיני קונדישנס שאפשר להוסיף אחד, שתיים, או כמה שרוצים, וגם להוסיף ביניהם end or, שכולם ביחד יתבצרו, כדי לעשות את השינוי ולהכניס את זה למערכת, זה לא צריך לעשות יותר מדי, זה פשוט צריך להתקן את הקובץ ולהכניס לגיט רפו והעדכון יקרה בצורה אוטומטית. מפה אריה ממשיך. שלום, אני אריה. אני גם צוות האינפרסטרקצ'ר של Waze. הפרויקט הגדול שעבדתי עליו בתקופה האחרונה הוא אוטומציה של הקסנדרה אינפרסטרקצ'ר שלנו, שאני אציג עוד מעט. ואני פייתוניסט נלהב מאז 2005, כשהגעתי ליחידה הטכנולוגית. הכירו לי את שפת הפייתון, לימדו אותי שזה שפת האלים, ומאז אני נהנה לעבוד בה. אחד הפרויקטים החשובים שאנחנו פיתחנו בווייז בתור צוות האינפרסטרקצ'ר, זה מערכת דיפלוימנט שמאפשרת למפתחים לבצע שינויים בעצמם במערכת. המערכת היא מאפשרת שינויים עצמאיים על ידי שינויים עצמיים עדיין מפתחים, בין אם זה שינוי קונפיגורציה או שינוי באפליקציה עצמה בגרסאות, וגילינו עם הזמן שהמצב הזה שבו מפתח יכול לבצע שינויים בעצמו, הוא מצב עדיף גם לצוות האינפרסטרקצ'ר וגם לצוות הפיתוח, מפני ששני הצוותים סך הכל רוצים להתמקד כל אחד במומחיות שלו.
ככה נראה הדיפלוימנט UI שמפתחים יכולים לעבוד איתו. הם יכולים לעדכן גרסאות, הגרסאות נבנות בג'נקינס, מועלות לקלאוד סטורג', מתועדות עם תאריך ושעה, מי יצר אותה, מי עדכן, מתי זה הגיע לפרודקשן. בצורה הזאת אנחנו יודעים לעקוב אחרי הכל. אם משהו פתאום נשבר, אנחנו יודעים לזהות מה השינויים האחרונים ששברו אותו כנראה, ולעשות להם ריברט מהיר, אם צריך גם לחכות לבן אדם עם הלום בחנייה. וזה נותן לנו שליטה טובה על המערכת, וכאמור, המפתחים נכנסים ומבצעים את השינויים בעצמם. לפני שאני אמשיך, אני אגיד שתי מילים על ספינאקר. ספינאקר היא תשתית אופן סורסית לניהול continuous deployment. אני לא ארחיב עליה יותר מדי, כי היא פחות קשורה לנושא הפייתון, אבל אני יכול להגיד שיש לה API'ים מעולים שאנחנו עובדים איתם, ושמאפשרים גם המון קסטומיזציה, ושאנחנו משתמשים בזה לניהול הדיפלוימנט שלנו. בגדול עבור המפתח, הספינאקר מהווה את ה-one-stop shop שלו. יש פה מסך שמציג את האפליקציה שלו, עם השרתים שבהם זה רץ, עם הקלאודים שבהם זה רץ, הוא יכול לבצע שם כל מיני פעולות כמו להרוג שרתים אם צריך, או להגדיר auto-scaling rules, לבצע אותם. ועם הזמן למדנו שכדי להרחיב את הכוח של המפתח ושל הצוות operations, אנחנו צריכים לאסוף כמה שיותר מידע בשגרה, כדי שהוא יהיה זמין במהירות למפתח או לאופריישנס בזמן תפעול תקלה, וכולל איסוף מידע לאחור. המידע הזה נאסף על ידי כל מיני סרוויסים בפייתון שכתבנו, שאנחנו נמצאים בתהליך של לפתוח אותם לאופן סורס. הסרוויסים יודעים לעשות דברים כמו לאסוף לוגים אוטומטית ולאנדקס אותם, יודעים לאסוף garbage collection logs. מי שיצא לעבוד עם Java בפרודקשן זה אחד המיין pain points. הרבה פעמים הסרוויסים יתקעו באיזושהי בעד garbage collection, שאנחנו יודעים לזהות את רוב הבעיות הנפוצות בצורה אוטומטית. בנוסף אנחנו יודעים לעשות דברים כמו flame graphs, כדי לראות את הפרפורמנס של הסרוויס לאורך זמן. הדברים האלה עולים לקלאוד סטורג', אז המפתח יכול לראות איך הסרוויס שלי נראה היום, לעומת איך הוא נראה לפני שבוע. והכל נגיש באמצעות קסטומיזציה של ספינאקר, בקליק אחד. בעצם יש כלי פייתון שיודעים לערוך את האפליקציה, להוסיף את הכישורים הרלוונטיים, כשכל המידע תמיד נמצא בקלאוד הקרוב, מסיבות של עלויות. זאת אומרת, אם האינסטנס רץ ב-GCP, זה יהיה בגוגל קלאוד סטורג', אם האינסטנס רץ ב-AWS, זה יהיה ב-AWS, ב-S3. אם בכל זאת המפתח צריך לעבוד בכלים CLI'ים או פייתונים, אנחנו נותנים את ספריית הקלאוד יוטילס, שהיא כבר זמינה בגיטאב ובפייפאי. הספרייה בגדול מבצעת קונברג'נס של API'ים נפוצים לריסורסים. מי שצא לו לעבוד עם הקלאודים השונים יודע שיש ריסורס סמנטיקס שהוא קצת שונה בין GCP ל-AWS, והספרייה בעצם מאפשרת פעולות בצורה שהיא אגנוסטית לקלאוד. אתה יכול להציג אינסטנסים, לא משנה איפה הם רוצים, פשוט מתוך ידיעה של שם הסרוויס. עם ווילדקארד אתה יכול לעשות דברים כמו לעלות ולהוריד מהקלאוד סטורג' הקרוב אליך, מבלי לדעת איפה הוא ומה הוא. פרויקט נוסף שעשינו זה הפרויקט קסנדר אינפרסטרקצ'ר. בגדול אנחנו מאוד מאוד אוהבים להשתמש ב-Managed Services, אנחנו עובדים עם הרבה מאוד אלפות של AWS, של GCP, ומשתדלים לאמץ סרוויסים חדשים שמשפרים את המערכת שלנו, אבל בחלק מהמקרים מצאנו שאנחנו צריכים לפתח חלק מהתשתיות בעצמנו. אחד המקרים האלה הוא המקרה של קסנדרה. בעצם הקסנדרה בתור דאטאבייס בבקאנד, זה כלי שמאפשר לנו לשבור את הוונדור לוקין של הקלאוד. אנחנו יודעים להרים ולנהל קלאסטרים של קסנדרה, שחלק מהאינסטנסים מצאים ב-AWS וחלק רצים ב-GCP, יודעים לעשות ביניהם רפליקיישן של המידע, ואז הסרוויסים והקשים שאנחנו רוצים להעביר מצד לצד, יכולים לעבור מצד לצד בצורה דינמית, וגם להתמודד עם אוטג'ים באחד מהקלאודים. עם הזמן בנינו את מערכת Infrastructure as Code לקסנדרה, שנועדה לאפשר לכל אחד לנהל אותו. מי שלא מכיר, קסנדרה זה דאטאבייס מעולה, אני אוהב אותו מאוד. יצא לי בעבר לעבוד עם דאטאבייסים אחרים, ויש לי רק דברים טובים להגיד על קסנדרה, למעט העובדה שלפעמים באופריישנס יש פעולות שהן קצת מורכבות, ובן אדם שהוא לא מומחה יכול לבצע בהם טעויות. לכן אנחנו מעדיפים שהכל יהיה מוגדר ובנוי באמצעות קוד, ובאמצעות קבצים סטטיים, ובן אדם שלא מומחה רק עושה קליקים כדי לבצע פעולות סטנדרטיות. ככה נראה קובץ הקונפיגורציה של הקסנדרה. בגדול זה מגדיר שני דאטה סנטרים, במבט חטוב זה נראה מאוד מאוד דומה בין הדאטה סנטרים, הקלאסטרים קצת שונים בגודל, זה יכול להיות תלוי בעומסים,
במבט יותר מעמיק, מי שמכיר היטב את ה-instance types בקלאוד, יכול לזהות שאחד הדאטה סנטרים בעצם רץ על instance type של GCP, אחד אחר רץ על instance type של AWS, אבל זה בגדול כל ההבדל בין הקונפיגורציות, ולכן הקלאסטר מאוד מאוד קל להעתיק אותו ממקום למקום. אם מישהו רוצה לעדכן קונפיגורציה, והוא ממש לא חייב להיות מומחה בשביל לעשות את זה, נגיד רוצה להעביר את המכונה לאינסטנס טייפ עם יותר הרד דיסק או יותר CPU, כל מה שהוא צריך לעשות זה לעדכן את הקובץ קונפיגורציה שראינו קודם, לדחוף אותו לגיט, ג'ובים פייטונים יזהו את השינוי ויעדכנו את ההגדרות בספינקר שדרושות כדי לבצע את השינוי הזה, והשינוי עצמו יבוצע באמצעות הרצאה של משהו שנקרא פייפליין בספינקר, שזה בעצם איזשהו פורמליזציה של תהליך עם סטפים מוגדרים ועם רולבקים מוגדרים במידה ואיזשהו סטפ נכשל, והספינקר ידאג להכל. מאחורי הקלעים, כדי שהקסם הזה יעבוד, יש עוד פעם סרוויסים פייטונים, שאנחנו נפתח אותם לאופן סורס, שיודעים לעשות דברים כמו לזהות את תפקיד האינסטנס החדש של הקסנדרה, להבין האם הפעולה שמבוצעת היא כרגע להגדיל את הקלאסטר, או להחליף אינסטנס קיים, או להחליף אוטומטית אינסטנסים תקולים ברמת החומרה, ולקנפק את הקסנדרה. כמו שאמרתי, לפעמים יש שם פינות שצריך לדעת ולהכיר, והקוד יודע להתמודד איתם, ולבצע את כל הפעולות האלה. ובנוסף יש שם גם איזשהו אג'נט שיודע לאסוף מטריקות ספציפיות לקסנדרה ולדווח אותם לסטייטוויזר. כשאני מסתכל על התקופה שבה הסרוויס של Waze גדל מאוד והאינפרסטרקצ'ר גדל מאוד, יש כמה לקחים שאנחנו למדנו אותם. אחד מהם זה החשיבות של אינפרסטרקצ'ר as code. בעצם העובדה שכל האינפרסטרקצ'ר, כמו שראיתם פה, נמצא בכבטי קונפיגורציה, שיש עליהם טריסביליטי, אנחנו יודעים מי ערך אותם ומתי, יכול לעזור לנו להבין למה הגענו למצב הקיים, שזה מצב עדיף בהרבה מאשר מצב שבו יש אינפרסטרקצ'ר והוא עובד, אבל אף אחד לא יודע למה הוא עובד ככה. חלק מזה זה גם שהתשתיות שאנחנו משתמשים בהם, הכלי פייתון עובדים עם פעולות שהן מוגדרות בצורה של מצב רצוי לעומת מצב קיים, ויודעות להביא את כל המצב הקיים, להיות בהתאם למצב הרצוי, ולא משנה מאיפה התחלנו, בצורה שהיא דקלרטיבית. בנוסף, אנחנו משתדלים לתת את ה-API'ים ובעדיפות ל-HTTP לכל התשתיות שאנחנו כותבים, כי עם הזמן אנחנו רואים עוד ועוד תשתיות שמדברות אחת עם השנייה, כדי להרים שירותים חדשים. אנחנו רוצים להרים אוטומטית קסנדרה כשאנחנו מרימים מיקרו סרוויס, ולהרים לו את הקש, ושהכל יהיה בחינם, והתשתיות מדברות אחת עם השנייה. הסטנדרטיזציה מאפשרת לנו לכל מפתח ולכל איש בצוות לדעת ולנהל ולהבין סרוויסים, גם כאלה שהוא לא מכיר אותם מאוד מאוד לעומק באמצעות משהו שהוא סטנדרטי. אם התשתיות שהצגנו פה מעניינות אתכם או מדברות עליכם או יכולות לעזור לכם, אנחנו נשמח מאוד לקבל ולעבוד עם שותפים לפרויקטים האלה ולקדם אותם ביחד לטובת כולם ולטובת הקהילה. או אפילו יותר טוב אם אתם רוצים להצטרף אלינו לצוות, יש לכם פה את הלינק. וזהו, תודה לכם, ואם יש לכם שאלות נשמח לענות. השאלה הייתה, מה הצורך הספציפי בלהריץ אינסטנסים על קלאודים שונים? אז התשובה מורכבת מכמה חלקים. קודם כל, הקלאודים השונים זה לא רק אינסטנסים. אינסטנסים זה החלק הקל להעביר, סרוויסים מפה לשם. הקלאודים השונים, יש להם הרבה סרוויסים שהם פשוט לא זהים ביניהם, ואנחנו משתדלים תמיד לתת את הפתרון הכי טוב למשתמשים שלנו באמצעות כל הסרוויסים, זה דבר אחד. אנחנו גם מהארלי אדופטרס, גם של AWS, היינו מאחת החברות הראשונות שם והגדולות שם, וגם של GCP. אנחנו מאוד אוהבים את שניהם, אנחנו ביחסים טובים עם שניהם. יש לזה יתרון מאוד גדול מבחינת שרידות למערכת. לפני שנה וקצת היה outage די גדול למי שבמקרה היה שם ב-S3 באחד המיין סייטס של AWS. חברות שבנויות להתמודד עם אאוטג'ים כאלה על ידי להעביר שירותים מפה לשם, מסוגלות לתת את כל השירות מ-GCP במצב כזה, או להפך. ובארצות הברית הרבה שירותים גדולים עבדו, והרבה שירותים גדולים לא עבדו, זה קצת עולה איך החברה עובדת. ובגדול, אם אתה מונע מעצמך את הוונדור לוקין, אז כנראה מצבך יותר טוב מבחינת עלויות, ומבחינת שירותים, אתה יכול תמיד לבחון את מה... יש פה תחלות בין הקלאודים היום. AWS ו-GCP עובדים הכי קשה שהם יכולים לתת לך אינסטנסים יותר חזקים, יותר מהירים, דיסקים יותר מהירים, ואתה יכול לקחת את השירות שצריך דיסק, לשים אותו על הדיסק הכי מהיר שאתה מוצא איפשהו בקלאוד,
ואתה שפשוט צריך CPU חזק ועושים אותו ל-CPU הכי חזק בקלאוד, זה כוח גבוה. אוקיי, אז אני אחזור לשאלה. השאלה הייתה לגבי UI של ספינקר והפעולות שם, האם כל מפתח צריך לעשות, או שזה הצוות Operations. אנחנו משתדלים עם הזמן להעביר כמה שיותר כוח למפתחים. מסתבר שהמפתחים, בניגוד אולי למה שחלק מצוותי ה-Operations היו חושבים, הם לא מתחמקים מלקבל את הכוח, הם רוצים לקבל אותו. זאת אומרת, הם רוצים שתהיה להם שליטה לקסנדרה, הם רוצים שתהיה להם שליטה מלאה לסרוויס, אם צריך פתאום עכשיו, הם רוצים להגדיל את ה-CPU כדי לעשות שאילתות יותר מעמיסות ודברים כאלה. ולכן אנחנו בעצם נמצאים באיזשהו תהליך, across the board וגם לגבי הקסנדרה, של להעביר את הכוח אליהם. אנחנו בתור צוות ה-Infrastructure, אנחנו שם לעזור להם בלדבג תקלות של קסנדרה, אנחנו קצת יותר מתמצאים מהם בלוגים של קסנדרה, אם יש שם איזו בעיה פנימית או תקלה או דברים כאלה, אבל מבחינת הפעולות הבסיסיות, להגדיל את הקסנדרה, להוסיף ל-CPU, דברים כאלה, אנחנו ביצענו את האוטומציה שמאפשרת גם למפתח, לערוך קובץ שאומר 32 CPU, שים 64, לעשות קליק על הפייפליין וזה יעבוד. הוא לא צריך אותנו וזה טוב לשנינו. אנחנו יכולים להתעסק בלשפר את התשתית של הקסנדרה, או את התשתית של המיקרוסרוויסים, והוא יכול לעשות את הפעולות האלה בלי לחכות למישהו אחר. איך אנחנו עוזרים את המיקרוסרוויסים? המיקרוסרוויסים הם בעצם, כמו שציינת פה, הם בנויים בג'אווה, בקבצי ג'אר. אנחנו במקרה של אינסטנסים בונים את האימג'ים של האינסטנסים ומריצים אותם. אנחנו גם משתמשים ב-Mutable Infrastructure, כלומר, כשמריצים פייפליין, ייבנה האימג' עם האפליקציה, עם הקונפיגורציה שלה, ומשם והלאה זה תמיד נמצא שם, ובזמן ריצה שום דבר לא מגיע, לא נערז, לא נפתח, לא שום דבר. השאלה. אני אחזור לשאלה, השאלה הייתה, מה עם קונטיינרים? אז קונטיינרים, יש לנו גם עבודה עם קונטיינרים, יש לנו קוברנטיס קלאסטרס שאנחנו עובדים בהם, יש לנו אפילו ניסויים להריץ שירותים שלנו על קוברנטיס, זה גם כיוון שאנחנו בודקים עליו, ובסוף השאלה היא שאלת הערך למשתמש, והקוסט אפקטיביות מבחינת מה הכי יעיל בהשקעה שלנו ביחס למפתחים, וזה בוא נגיד אחד התחומים שאנחנו יותר בוחנים ומנסים ופורסים. החיסרון באפליקציה גדולה כמו Waze, אנחנו צריכים לעשות את הדברים בצורה בטוחה, זאת אומרת, אנחנו, אצלנו בניסויים אנחנו עושים מה שבא לנו ומנסים את הדברים הכי מגניבים, לפרודקשן מגיעים רק דברים שהצלחנו להביא אותם לרמת בשלות מאוד גבוהה, שאנחנו יודעים להבטיח שזה לא יפיל את השירות באמצע הלילה בארצות הברית, או במקום אחר בעולם. כן. השאלה הייתה אם יש לנו קסנדרה פר מיקרוסרוויס, אז התשובה היא שזה תלוי במיקרוסרוויס, תלוי בגדול, הבסט פרקטיס הוא מיקרוסרוויס פר קסנדרה, זה מאוד מאוד מגביל את הבלאסט רדיוס, זאת אומרת, סרוויס אחד שפתאום המפתח הוריד בטעות איזושהי גרסה, מפציץ את הקסנדרה, הקסנדרה תקרוס, או לא תעמוד בעומס, אם זה רק הקסנדרה שלו, אז המצב הוא יחסית בסדר, הוא רק הפיל את השירות של עצמו, את המיקרוסרוויס הזה, ובדרך כלל יש איזושהי יכולת התאוששות מזה שסרוויס אחד נפל, וזה הרבה יותר קל אם זה לא מפיל איתו סרוויסים אחרים. אז אנחנו, כן, אנחנו משתדלים לשים את המיקרוסרוויס פר קסנדרה, והחיסרון בזה, זה שזה מגדיל מאוד את האופריישנס. קלאסטר אחד גדול דורש הרבה פחות אופריישנס מהרבה קלאסטרים קטנים, ולכן הקסנדרה אינפרסטרקצ'ר אז קוד מאפשר לנו להרים יותר קלאסטרים ולשחרר את האילוצים שמאפשרים באמת לכל מיקרוסרוויס להחזיק קסנדרה משל עצמה.